טיול מדהים. אני לא יודע איך אפשר לסכם בכלל דבר כזה. רגע, עכשיו היה את כל הטיול בהילוך אחורי, אז יכול להיות שסיכמתי את זה כבר? מי שתוהה, אני באמבטיה של איתן. זה המקום היחיד ששקט כרגע בבית. איתן, אם אתה רואה את זה, אני מצטער. רק צילמתי, לא עשיתי פה כלום. למרות שיש לך אחלה אוסף של... נתחיל בכל הדברים המדהימים שהיו לי. מקסיקו היא מקום מיוחד. תרבות שונה, תרבות נהיגה שונה, תרבות אכילה שונה, אנשים שונים, נופים מדהימים. לאיפה שאתה לא מסתכל, אתה רואה צבע. רחוב, בתים צבעוניים. יער, ירוק. מדבר, צהוב. נהר, טורקיז. וכל אזור יש לו את הקטע שלו. יצא לי לבלות גם זמן איכות עם המשפחה, שזה מאוד חשוב. אני בן 24, אחותי הקטנה, בת 21, ואחי הקטן, בן 17. מה שאומר שהוא תכף מתגייס, מה שאומר שנראה אותו פחות. בקיצור, הדבק המשפחתי נשאר, אבל התרכובת מתפצלת. אני כבר גר בתל אביב, אחותי בטח תעבור בקרוב. אח שלי תכף לא יהיה בבית. אמא ואבא, אם אתם רואים את זה, אני רוצה שתביאו כלב. אני אבוא לבקר יותר. זה גם כנראה הטיול המשפחתי האחרון. טיילנו בהרבה מקומות בעולם. היינו באירלנד, היינו בקנדה, היינו 7 פעמים נוספות במקסיקו. היינו בקפריסין, היינו בצרפת, הבנתם את העניין. ההבדל הוא שעכשיו אני לא ילד ואני צריך לשלם את הטיול. ואת המיקרופון ששברתי כרגע. ומעטה והלאה אני מניח שאני ארצה גם לטייל קצת עם עצמי או עם נוי. אגב, ממי, אנחנו חייבים לנסוע ללונדון מתישהו בזמן הקרוב. וברור שיצא לי עוד לטייל עם המשפחה, אבל לא בטוח שעוד טיולים כאלה בחול של שבועיים וחיים כאילו ממשיכים. אז זה טיול מאוד מאוד מיוחד. כשאתם רואים את הסרטון הזה, אני כבר בטח בשמיים, באמצע טיסה. אני נוחת ביום חמישי בשעה 11 בלילה ונוסע ישר לתל אביב, ללכת לישון, להתקרבל עם נוי. זה חסר לי כבר, זה חסר לי. שלא תבינו לא נכון, אני חושב שמקסיקו מדהימה, אני לא חושב שמיציתי, חצי מקסיקו עוד לא ראיתי, אבל אני מתגעגע. ממש. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהוולוגים שלי במקסיקו. אני אמשיך לעשות גם וולוגים בארץ, מן הסתם שאני אקפוץ מפחות מפלים, כי מהמפלים בארץ אפשר למות. אתם בדקתם ולוקח בערך 3 שניות להירשם לערוץ שלי. בואו ננסה את זה וננסה לראות אם אפשר לעשות את זה גם ב2. שוב, מתגעגע המון, מתגעגע גם אלייך, מאמי, אני תכף מגיע. תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה ואנחנו נתראה בישראל.